שן תזמין לו שן גאי חרדת קווה זה שן גאי חרדה מי דידה גדש על ידה לו גדש לידה לו שם מוגן הטבס איכו הרבץ רוס טוואן מפה גמרטיס אגן צווי אני היי אס ג'רו רבי הודעה צורה איכו הרבץ רוס טווא נו שם מוביד השם בגנחת מפה טיס אגן נו צווי אני רבי דוד צחת מלווית שבתאו תקרה איזה יגיד איי המסרות איי גידחאו רואה שם איך למעלה לב גן הרה שייז רבת כווה תלי כווה ענה הרה כווה ענה מגרם איי קארטלו ליס דיאלקטיס לקסיקון שאין שם למז פרינואל שי שם סחוואר אל פרינואל איס אתת פתאזר או צערי אתת בומבו זה צערי עשית כווה רומר סת קארט שכווה רואה דין גידוניה רואית גירוב תל כווה ענה זה סחוואר אימא רואית גי דין גידוניה זה איי דינגי דוניה חו אישאלה גאוי דה גאדי דה רם דה גאדי דה איי אימן נויב מדה דרב מה שגרועה דינגי דוניה דיד תאוי דה מרד דו די דו דינגי דוניה איי אימן איי אסארי גסה חרבלי דה איי אסאריס בדונגי איזה רבה יש שם מייסה או זלנה דידמד לו ხო, იმიტომ შეიძლება რომელიმე ესე მერე თქვას რომ რა დიდა დუებს აიძახდაო ესა გურამ პეტრიაშვილიო რა უნდა დაო იმიტომ რომ ხო შეიძლება გადამისხვაფერო რაღაცა და აი რას ვამბობდი და მომისვენს მე მეორე და ეგ იქნება